נעשה לכם סיור בחדר שלי. זאת אמבטיה. זה השירותים. מקלחת. פה ישנים. זה הציוד שלי. בואו נראה את הנוף פה. חוץ לחלון. רגע. זה ים המלח. זה די יפה בלילה. בקיצור, לא... זה בלית ברירה. רוב הזמן זה ממש לא פשוט. אני מצלם בלילה בעלי חיים מעונים, ופעמים רבות אני רואה אותם אחר כך. בצלחות של אנשים, אני רואה את העיניים שלהם, מסתכלות עליי משם. וזה לא דמיון, זו המציאות. אני רואה את העיניים שלהם במציאות. אני רואה את הסבל שלהם במציאות. כואב להם, הם סובלים, הם נמקים, נמקים לאורך חודשים שלמים, בכלובים, הצפופים והמתונפים. ולאחר מכן אני נמצא בשמחה שאנשים רוצים לחגוג מאורעות חשובים להם, וזה לא פשוט. אנשים עומדים עם הצלחות שלהם, ואם חסר במגש, באירוע או בכל מקום, עד שממלאים, אז הם אומרים, טוב, מישהו מבשל את זה. אבל אני יודע מה קורה בתכלס, כשמישהו מושיט את הצלחת הזאת. רוצחים תינוק בשביל להכין את זה. מה כזה קשה להבין? זה תינוק קטן שרצחו אותו בשביל שימלאו את הצלחת הזאת. ואת הצלחת הזאת לא חייבים למלא בדבר הזה. ברור שזה טעים, אז מה? יש עוד הרבה דברים טעימים. וכשאתה רואה שכולם עושים את זה, זה פשוט מטורף. זה אומס שאתה לא יכול להכיל אותו. כשאתה אומר, איפה זה ייפסק? איפה זה ישתנה? לא פשוט. לעשות הסברה וכל הקטע הזה. טוב, בואו נראה לכם מה הבעיה פה. זה מוצר שואה. נוצות טבעיות. מאיפה אתם חושבים שזה הגיע? מאיפה זה בא? תרשו להם את זה מהגוף בכוח. זה לא גדל על העצים. התעללו בהם והם צרכו את נשמתם בשביל הזין הזה שמלא את הכרית, ואפשר לקנות סינתטי במקום. לאן אתה נוסע? לאן אתה נוסע? מה הוא רצה? מה הוא אמר? מה את מצלמת? איך שהוא ראה אותי עושה? אוקיי, עלה למעלה. תקרבי אותו אלייך, אני לא רואה את זה. שימי אותו ליד הפנים, ליד הפנים, כי אני הוא בשמש. מה אני מספרת? איך החיים? די! למה? ככה. איך בגן? כיף. את טבעונית?
כן. יש עוד טבעונים בגן? לא. צמחונים? כולם אוכלים חיות? כן. ו... אתה יודע מה? מה? אני אומרת הלוואי שרותם תהיה טבעונית מהמשפחה שלנו. מי זאת רותם? רותם חברה שלי, והיא אומרת הלוואי שאני הייתי מהמשפחה של האם שאוכלי בשר. ומה את חושבת על זה, על אנשים שאוכלים חיות? עצוב. למה? הם הורגים חיות. את חושבת שלא אכפת להם מהחיות האלה? לא אכפת להם. למה? למה לא אכפת להם? כי הם רוצים שחיות יסבלו להם. יסבלו. לא, את בטוח מכירה מישהו טבעוני שלא אוכל חיות. כן. מי? זיגי. זיגי? כן. הוא לא אוכל חיות? לא אוכל חיות. יש! מה זה? הפעלת עכשיו את הקוד. רגע, עכשיו אני אעשה תאונה ומופעל. עכשיו אנחנו יוצאים לנהיגה, לתיעוד, וגלבוע תיקח אותנו לתיעוד. האוטו שלנו. איזה רלדת? מה? היא לוקחת אותנו עכשיו הביתה. באמת? את נוהגת? לא. תראי מה קניתי לך לנמר. תסתכלי, קניתי לך כזה לפנים, ותראי כזה ולצייר לך לפנים, את רצית לשם צריך נמר. תביאי לי, די, די, די. לא, לא תביאי לי, עכשיו לא תביאי לי, מחר תביאי לי, שבי מאחורה. לא, רק לשם. רק חוצרו. יש לך אינטרנט? יש לי, אבל לא פה. לא, לא, בכללי. וואי. אז זה מה שקורה, מרוב בשר, אנשים חושבים שזה תעשייה, זה כבר נהיה תעשייה. נכון. כי יש מישהו, ואני אגיד לך גם, זה גם משחית מוסרית את האנשים שעוסקים בזה. גם במובילי הקהילות הדתיות, הרבה אנשים יש להם מסחר. בדצים, מחזיקים בדצים פרטיים, והם אומרים להם, תאכלו, תאכלו. ואני יודע, גם בדרום אמריקה, הרבה באים, יענו בשר כשר, שולחים משלחות שוחטים. כן, כן. נורא ואיום מה שהולך שם בדרום אמריקה. התורה עצמה מראה לנו סימנים, סיפור קברות התאווה. נתנו לנו מן מן השמיים. והם מתו, קיבלו מחלה בסוף. יש סיפור עם רבי יהודה הנשיא. אתה מכיר את הסיפור הזה עם העגל, שבא, בכה, קיבל בעיה בקיבה. בוא נו, אתה חצי רב אתה כבר נהיה. בקטע הזה, תשמע, אני צריך כלים. אני לא יכול לבוא לדתי, ואני אומר לו, תקשיב מה עושים, והוא אומר, זה כתוב בתורה, ושם זה נגמר. אבל כשאני לומד את הדברים האלה, ואני אומר, דווקא התשתית, אני מאוד מאמין שדווקא הגאולה הזאת של החמלה תבוא מהיהדות. אותו דבר, מה זה הוא בא להגיד לך, שהדרך חשובה גם. ברגע שהכל נעשה כדרך התעלול, אסור לנו בתכלית האיסור. שורה התחתונה אומר, כשר, כיום עדיין כשר, אך אסור. הדרך אסורה לחלוטין, תעשייה. אתה צודק. כאן בעצם הם חכו לשחיטה. נרפת מקום מאוד מאוד קטן, זהו, עם תחומות כמעט בלי יכולת לזוז עד השחיטה, לפחות יש להם מים. אם אתה רוצה לאכול, אין לה כל כך מה. ממש מהממים. זהו, אחרי שירצחו אותם, יעבירו אותם לתוך המשאיות האלה. זהו, לסופר, ארוז בניילון מצמד.
נכנס העגל והפרה למתקן הזה? זה נקרא פרה כבר. הוא הופך אותם ב-180 מעלות. שוחט משסף את הגרון. תוך 5 חוטים, לפעמים גם 5 חוטים לא תופס. הם עושים לך הכל, גם מיגונים קטנים, גם לא משנה מה, הם עושים לך הכל. זה הורס את הדג. בכל דג אתה מוציא אותו, אומר. שטק, כאילו, בשנייה. לא בשנייה. כעבור 5 דקות, 10 דקות. חשבתי ליד הבית שלך יש את השלט הזה, פה שומרים על שנת שמיטה. כן. איזה אבסורד זה. כאילו שלאנשים חשוב שנת שמיטה ב... זה לא אבסורד שחשוב להם האדמה והצמחים, ובתחת זה גם הרבה מנהגים שבין אדם לחברו מוחקים חובות וכאלה. לבעלי חיים אין שנת שמיטה. זה לא פעם ראשונה שראינו כאלה שהם שנייה לפני שחיטה. אני מסתכל על בעלי חיים כאלה ענקיים, מהממים, אצילים, או פרות גמורות כבר רזות. מרקוס אמא, כאילו, זה אנשים, אלוהים. כל אלה מחר יכנסו לתא הקדה, אם לא היום בלילה. אין לי ספק שאת הצרכות שלהם ישמעו עד לא יודעת לאן. כולם ידעו מה מחכה להם. שם לא אכפת. מתווכחים. הנה, גם פה אתה רואה ב... כאלה בים, שהם מה תתפסו בחכה. אותו דבר. חוסר עוני מוכפת. Prophetic fog rises over plain sight. What's real? Over here. It is the blind power of a